באמת תודה שחזרתם לצפות פה את סרטון שלי. אז האביב רשמית כבר כאן וזהו, וכבר לא קר ואפשר להחזיר את המעילים פנימה ולהתלבש בצבעים וליהנות קצת מהשמש שלנו. המראה שעשיתי היום זה מראה לאביב. השתמשתי בגוונים קוראלים וזהב. אני מאוד מאוד אוהבת את הצבע קורל לאביב ולקיץ. אני חושבת שזה צבע משגע, במיוחד כששזופים. ולכן באמת הלכתי על צלליות בגוון הזה. השתמשתי בעיקר בפלטת 180 צלליות שלי, שככה רציתי לעשות לכם סקירה קצרה עליה. הפלטה בעצם מגיעה ככה, בקופסה כזו, שאם פותחים אותה יש לנו בעצם את הצבעים המשגעים האלה, שזה צבעים סופר פיגמנטיים ומט. יש לנו את הגוונים השימרים יותר, מאוד מאוד שימרים. ויש לנו גם את הניטרלים יותר, הניודים, הוורדרדים, שאני מאוד מאוד אוהבת את הגוונים האלה ליום יום. פחות השתמשתי, בכלל לא השתמשתי בפלטה הזו למראה הזה. אני השתמשתי בעצם, אני אראה לכם. אני השתמשתי בעצם בשתי פלטות הראשונות, והלכתי על הגוונים הקורליים שאתם רואים כאן, ועל הזהב המשגע הזה שכאן. כמה מילים על הפלטה. אני יודעת שהיא לא ממותגת, אני יודעת שהיא מהאי-ביי, והרבה הרבה בנות שקראו שהמלצתי על הפלטה הזו, חלקן נורא אהבו את העובדה שהפלטה נורא מאוד זולה, שהיא עולה משהו כמו 50-60 שקלים, כולל משלוח. והרבה בנות גם לא אהבו את הפלטה, איך את קונה פלטה בלי מותג, את לא יודעת מה החומרים שיש בתוכה, את לא יודעת איפה זה מיוצר, ונכון. הפלטה אמנם לא ממותגת, אני משתמשת בה על עצמי, בדרך כלל אין לי אלרגיות למוצרים קוסמטיים, ככה שגם כשאני משתמשת בה אף פעם לא נתקלתי באלרגיה מסוימת, העיניים שלי טפו טפו טפו, בסדר גמור. הפיגמנטים בפלטה הזו הם מדהימים, פשוט הצבע יוצא בדיוק, כמו שאתן רואות אותו, הוא יוצא בדיוק על המברשת. יש גוונים בפלטה השימרית שהם לא פיגמנטים על המברשת בכלל, אבל אם עובדים עם טיפונת מים ומרטיבים את המברשת בפיקס פלאס או בנוזל טיפות עיניים, אז הפיגמנטים יוצאים וזה גוונים מדהימים, מדהימים, מדהימים. מה שכן, חלק מהגוונים המט, יש הרבה fallouts, זאת אומרת שכשאני לוקחת על המברשת, אז הרבה הרבה חומר נופל, ובגלל זה ככה אני מכירה את כל הצבעים, איפה החומר נופל ואיפה החומר לא. בגוונים מסוימים שאני יודעת שיש fallouts, אני פשוט משתמשת בטישו, קודם מתחילה עם העיניים, אבל זה שווה את זה. אני מבטיחה לכן, אני אשאיר לינק למטה עם רשימה מלאה של כל המוצרים כמובן, ומכאן אפשר להזמין את הפלטה הזו. אני באמת חושבת שמי שלא יכולה להרשות לעצמה צלליות מאוד יקרות ופלטות מאוד יקרות, זו פלטה שפשוט יש בה את כל הגוונים ואת כל הצבעים. אני לא לוקחת אחריות על זה שאין רשימה של ממה הפלטה עשויה, ממה הצלליות עשויות, אבל עליי זה עובד ואני ממליצה על מה שעובד עליי, אז תנסו את הפלטה. ואחרי שחפרתי מספיק על הפלטה הזו, אם אתן רוצות ללמוד ולראות איך עשיתי את המראה הזה לאביב, אז תמשיכו לצפות. ביי! אני מתחילה בצללית קרם, Paint Pot Painterly של MAC, וזו בעצם הולכת להיות הצללית הבסיס שלי לצלליות הבאות. אני מניחה אותה על כל גלגל העין ועל האפאף התחתון. אני לוקחת צללית באמצעות מברשת טשטושים צללית בגוון ניוד ומניחה אותה בשקע העין. אני לוקחת צללית לבנה מט ומניחה אותה על כל האפאף. מברשת סינתטית וקצת פיקס פלאס, אני מרטיבה את המברשת, והפיקס פלאס בעצם הולך להוציא את הפיגמנט מהצללית הזהובה המהממת הזו. אני מניחה את הצללית על כל האפאף, איפה שהנחתי את הצללית הלבנה.
עכשיו אני לוקחת צללית ורודה זהובה ומניחה אותה בעדינות בתנועות של תפיחות על הצללית הזהובה. שימו לב, אני תופחת את המברשת ולא מטשטשת אותה על הצללית הזהובה. אני רוצה שבאמת שני הצבעים יתחברו ביחד. עכשיו אני לוקחת צללית בגוונים של קורל, אני מרבבת אדומה עם קצת עם קורל קצת יותר בהיר, ובאמצעות מברשת טשטושים בכל שקע העין ובזווית החיצונית של העין. מטשטשת היטב. ועם מברשת קצת יותר רחבה מטשטשת את העבודה. צללית מעולה להיילייט, זו צללית שמנת קצת שימרית, אני מניחה אותה בעצם הגבה ובזווית הפנימית של העין ליצור הערה. אני משתמשת באייליינר נוזלי של ביוטיקר. אני מוצאת שהאייליינר הזה נחמד, אני מאוד מאוד אוהבת את המברשת שלו, החומר מתייבש מאוד מאוד מהר והוא גם יוצר לפעמים קרקס כאלה כמו שברים, אבל אם עובדים איתו ממש מהר הוא לא אמור לעשות הרבה בעיות. עכשיו אני לוקחת צללית כתומה, אני רוצה לחזק קצת את הצבעים לאביב, ואני מניחה אותה עם אותה מברשת טשטושים בזווית החיצונית של העין, בדגש על הזווית החיצונית. שוב את אותה צללית זהובה, אני בעצם הולכת לעבור על אותם שלבים על האפף התחתון. ועכשיו צללית חומה באמצעות מברשת עיפרון של ירין שחף בזווית החיצונית של האפף התחתון. עם העיפרון הוורוד בעיר ניוד שלי אני בעצם מניחה אותו בקו המים. מצטערת שלא צילמתי לכן בנפרד, אבל זה עיפרון חום של ביוטיקר. מסקרה גט ביג של אסנס, מסקרה מעולה מעולה, באמת נותנת נפח לריסים. שימו לב, כאן אני בכלל לא עם ריסים מלאכותיים כמו בדרך כלל. וסיימנו עם העיניים. לסומק אני בוחרת את אורגזם של נארס, אתם כבר מכירות אותו, הורדרד עם הפתיתי זהב, נותן מראה מאוד מאוד פרשי. ועכשיו ליפרון שפתיים, ליפ ליינר מספר 11 in the nude של אסנס, ליפרון שפתיים פשוט בגוון ניוד. קודם בצבע קורל גויאבה של סאבי, שזו חברה אוסטרלית, אפשר באמת להשתמש עם כל אודם על בסיס כתום. ואני משתמשת בגלוס עם תת גוון כתום, גלאם שיין מספר 187 של אוריאל, למראה יותר זוהר. שימו לב, אני לוקחת טיפונת על האצבע את אותה צללית זהובה, ואני מניחה בעצם במשולש הזה שיש לנו בשפתיים ובמרכז השפתיים. הלוק שלי לאביב. אם אהבתם את הסרטון, ואני מקווה שאהבתם אותו, אל תשכחו לעשות לייק. כמובן שאני תמיד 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 שמחה לקרוא את כל התגובות שאתן כותבות לי. אל תשכחו להצטרף אליי לאינסטגרם, לעמוד שלי בפייסבוק, לטוויטר, וכמובן לבלוג, ששם אני אעלה רשימה מלאה של כל המוצרים שהשתמשתי בהם ליצור את המראה הזה לאביב, וכמובן אני אשאיר לינק מאיפה אפשר לרכוש את הפלטה. וזהו, אני מקווה מאוד שאהבתן, שיהיה לכן אביב מדהים, ונתראה בסרטון הבא. ביי!